רקע הגרף שמתאר את קצב ומספר תאגידי המים והביוב שהוקמו החל משנת 2001 ועד היום, ולפני שאומר מספר מילים על המחקר, אקדים ואציין שלא לתוצאה הזו כיוונו, לא במשרד האוצר וגם לא ברשות המים. אף אחד לא תכנן להגיע למבנה עם 56 תאגידי מים, 56 תאגידי מים, אבל החיים היו קצת יותר חזקים מהתוכניות, והרצון האז ולפעמים הרצון האז מאוד של משרד האוצר לנתק את הרשויות המקומיות מאספקה של מים גרם לכך שכמעט בכל מחיר הלכו והקימו תאגידים ותאגידים קטנים ועוד תאגידים קטנים עד שהגענו למבנה מרובי התאגידים הזה. המחקר שלנו לא עסק בשאלה איך הגענו למצב הזה. נגענו בזה קצת במחקר מוקדם יותר לפני כמה שנים. במחקר הזה קיבלנו את המצב הזה כמצב נתון, וזה היה המצב או המציאות שאליה התייחסנו בעבודה שלנו. מטרת המחקר, כפי שמעיד עליה שמו של המחקר, השפעת הרגולציה של תאגידי המים והביוב על המחיר והשירות, ובזה אנחנו עסקנו. לשם ביצוע המחקר אנחנו כמובן השתמשנו במקורות ראשונים, מקורות משניים, ואני חושב שבאמת החלק החשוב של המחקר זה אותם רעיונות שאנחנו ערכנו עם הצד המפקח, עם רשות המים, עם הצד המפוקח, עם מנכ"לים של תאגידים, עם בכירים במרכז לשלטון מקומי, רשות מקומית שמספקת את המים בכוחות עצמה, ושאר נציגים שהיה להם מה לתרום לדיון הזה. וכמובן אני ממליץ לחכות לגרסה המלאה של המחקר ולהוריד אותו מהאתר ולקרוא את המחקר כולו. ברשותכם, אני החלטתי לוותר על החלק המקדים של המחקר, ואני לא אתחיל לדבר פה על מהי רגולציה ומהי התשתית התיאורטית שאנחנו הנחנו, תוכלו לקרוא את זה לבד, ואני בדקות הספורות שעומדות לרשותי אני מבקש להתרכז בממצאים עצמם של המחקר, וזה מה שאני אעשה. מספר כזה גדול של תאגידי מים זה הרבה יותר ממה שצריך. נחסוך לעצמנו עכשיו את הוויכוח האם 11 תאגידים או 19 תאגידים או 17 תאגידים זה המספר האופטימלי לתאגידי מים וביוב במדינת ישראל. אגב, כל פעם שאני אגיד תאגידים או תאגידי מים, אז צריך לזכור שהשם המלא הוא תאגידי מים וביוב כמובן. ונקבל את אחת ההנחות הרווחות ש-15 תאגידים זה המספר האופטימלי שיאפשר את מירב התועלות למשק המים בישראל. הטענה לעלות עודפת כיום היא ביחס למבנה הזה של ה-56 תאגידים ולא ביחס למציאות שקדמה ל-2001 שבאותה תקופה הרשויות המקומיות סיפקו את השירות הזה, ולא בגלל שאנחנו חושבים שאז זה היה יעיל יותר, פשוט לא ביחס לזה אנחנו משווים, אנחנו משווים את זה ביחס למציאות כמו שהיא היום. והגבלת הדיון נובעת גם מההכרה בעדיפות של המבנה הזה של תאגידים על פני המבנה הקודם שהיה, וגם מההכרה בכך שאין בשלב זה התכנות פוליטית לשינוי המצב ולחזרה למציאות שהייתה לפני שנת 2001. ובמחקר אנחנו גם מנסים להסביר מדוע אנחנו מניחים שלא קיימת את אותה התכנות פוליטית לשינוי המבנה. אנחנו גם מביאים מספר דוגמאות ממקומות שונים בעולם לתנועה קדימה ואחורה, זאת אומרת למקומות שבהם משק המים היה ציבורי והוא הפך להיות בבעלות משותפת פרטית וציבורית, וגם למקרים שבהם בוצע הלמה, זאת אומרת שמשק המים סופק על ידי גופים פרטיים והרשויות המקומיות, כן, גופים פרטיים והרשויות המקומיות לקחו את זה חזרה אליהם והם מספקים את זה בעצמם. בעולם גם קיימות עדויות שונות וסותרות ביחס לגודל הרצוי לתאגיד מים. זאת אומרת, מה כמות הצרכנים האופטימלית שתאגיד מים צריך לשרת? יש עדויות על תאגידים גדולים שהם יעילים, יש עדויות לתאגידים קטנים יותר שהם יעילים, וההשפעה על מחיר המים או על שאר התשומות היא לא מובהקת ממה שאנחנו הצלחנו למצוא,
אולם ביחס לישראל עושה רושם שהחוקרים קצת יותר פסקנים. אני ברשותכם רוצה להתייחס לשתי עבודות שהוגשו לרשות המים בשנת 2013 ולעבודה מאוחרת מהשנה הזו של מחקר עצמאי שבדק את העלויות במשק המים, ואני ברשותכם מצטט רק משפט אחד מכל אחד מהדוחות האלה. הראשון זה דוח ביניים שכתבה הוועדה המייעצת לכללי רגולציה ארוכת טווח, ואני מצטט: נכון להיום פועלים 55 תאגידי מים וביוב, המדובר במספר הגדול כמעט פי שלושה מהמספר אליו כיוון המחוקק מלכתחילה. מספר כה גדול של תאגידים יוצר נטל על המשק, מעמיס עלויות מיותרות על צרכני המים ומסבך את הרגולציה על המשק. יתרה מכך, הוא מקשה עד מאוד על אפקטיביות הרגולציה. בדוח השני שכותרתו תאגוד אזורי של תאגידי מים וביוב בישראל נאמר: חרף היתרונות המרשימים שצמחו מהמעבר מהפעלה עצמית של משק המים והביוב על ידי הרשויות המקומיות לניהולו באמצעות תאגידים, עדיין ישנה מידה מדיגה של חוסר יעילות בפעילותם של התאגידים. חלק מחוסר היעילות נובע מהחסרונות לקוטן של התאגידים הקטנים והבינוניים, הוצאות הנהלה וכלליות והוצאות תפעול קבועות גבוהות יחסית. עכשיו, לא הייתי מטריח אתכם ומקריא את השורות האלה מכל אחד מהדוחות, אלמלא רשות המים הכירה בדוחות האלה וגם אימצה אותם. זאת אומרת, במסמך שהגיש סמנכ"ל חטיבת הכלכלה ברשות המים לישיבת המועצה באפריל 2013, נאמר שצמצום מספר התאגידים יביא לחיסכון ישיר של כ-5% בתעריף הממוצע. זה היה כאמור בשנת 2013, ומחקר שהתפרסם השנה ב-2017, מצא ש-15 תאגידי מים וביוב הם המבנה האופטימלי לישראל, מבנה שיביא לחיסכון של בין 6-8% בעלות הכוללת של משק המים. אז אנחנו יכולים להתווכח אם נדרשים 15 תאגידים או 17 או 11 תאגידים, ואנחנו גם יכולים להתווכח אם ההוזלה הממוצעת תהיה 5% או 8%, אבל כנראה שאין מחלוקת על העובדה שיש יותר מדי תאגידים, ושצמצום מספר התאגידים יביא לחיסכון בעלות העודפת במשק המים. עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, אז אני צריך להגיד עוד משהו. לא את כל החיסכון במשק המים אפשר להשיג מצמצום מספר התאגידים. אמרנו, אפשר להביא לצמצום, ונלך אפילו על התוצאה הגבוהה, 8% אם נצמצם את מספר התאגידים. אבל יש עוד גופים שהתייעלות בהם או של בחינה של המדיניות הנוהגת בהם יכולה להביא להוזלה נוספת ואולי אפילו להוזלה גדולה עוד יותר. למשל מקורות. למשל מחירי האנרגיה במשק המים. למשל חיובי ארנונה. ויש עוד דוגמאות, אבל המחקר לא עסק בזה כאמור ולכן אני רק מציין אותם. אמירה שנייה שאני מבקש לומר ביחס לעניין הזה של העלות העודפת. אנחנו ממליצים לשקול שעד שהמחוקק לא ישנה את המבנה של משק המים ויביא לצמצום מספר התאגידים, שכאמור אנחנו לא רואים התכנות פוליטית לזה כרגע, לשקול לבצע או לקבוע תעריפי מים שמדמים משק מצומצם. זאת אומרת, אין סיבה שהתושבים, אם הם יכולים לקבל את המוצר הזה במחיר אחר, לא ייהנו מזה בגלל הנסיבות הפוליטיות שלא מאפשרות לבצע את הצמצום הזה. טעיתי בכיוון. הגורמים המפוקחים, זאת אומרת תאגידי המים והשלטון המקומי, מכירים בחשיבותה של הרגולציה. אין מחלוקת לגבי החלק החשוב של הרגולציה בניהול ופיתוח משק המים בכלל ומשק המים העירוני, וזה בכלל לא נושא שצריך להרחיב עליו. הטענות ששמענו במהלך המחקר מהרעיונות, ואגב אנחנו ראיינו מנכ"לים של תאגידים קטנים וגדולים, חד יישובים ורב יישובים במגזר היהודי ובמגזר הערבי, הטענות הופנו כנגד עודף הנחיות ועודף דרישות שלטענת המרואיינים שלנו עלותם גדולה מתועלתם. סיפרו לנו כל מיני דוגמאות, חלקם מובאות גם במחקר, אני לא יחזור על הדברים האלה.
ואנחנו לא ממליצים לבטל את הרגולציה כמובן, ואנחנו ממליצים להמשיך לבצע רגולציה כופה על הדברים שהם מאוד מאוד הכרחיים, כמו למשל ביטחון, כמו למשל בריאות, כמו למשל ניתוקי המים, ניתוק של חייבים. מצד שני, אנחנו ממליצים לעבור לדגם של רגולציה משולבת. משמעות הדבר, סליחה, לעבור לדגם של רגולציה משולבת על כל שאר ההיבטים. משמעות הדבר לאפשר למפוקחים להפעיל שיקול דעת, זאת אומרת לאפשר למנכ״לים של התאגידים שיקול דעת רחב יותר לגבי חלק מהסעיפים של השירותים שהם מספקים. התנהגות רגולטורית שכזו תעודד דיאלוג של כל הצדדים, תסייע ביצירת יחסי אמון בין המשתתפים, והאחריות הסופית למימוש הרגולציה כמובן תישאר של רשות המים. אבל התהליך כולו יהיה תהליך הרבה יותר משתף, הרבה יותר קולקטיבי ודליברטיבי. כמובן שתאגידים שיבקשו לחלק דיבידנד יצטרכו להוכיח שהם עמדו בכל אמות המידה שקבע רשות המים. הרציונל ההמלצה הוא, כמו שאמרנו, שהנושאים המהותיים יישארו תחת רגולציה כופה, והנושאים האחרים לא, כמו שאמרנו. לא יהיו תחת אותה סוג של רגולציה, הם יעבדו יותר בשיתוף פעולה, וצריך לזכור, אנחנו מדברים כל הזמן על רשות המים, אבל התאגידים יש גם בעלים, והבעלים זה הרשויות המקומיות. הם גם יכולים להיות כתובת לטענות כנגד שירות, אם יש בעיות עם השירות שמספק התאגיד. ויש להם גם מילה, הם ממנים שם את הדירקטורים, הם יכולים להשפיע גם הם על ההתנהגות של התאגיד. התנהגות רגולטורית כזו של תמהיל רגולטורי כזה, אנחנו משערים שיכול להביא לחיסכון בעלויות הרגולציה, הוא יאפשר לרגולציה להתמקד בדברים החשובים, וזה גם תואם את ההנחיות של המדריך הממשלתי להערכת השפעת הרגולציה, כך שאנחנו מניחים שזה יכול לעבוד. ריבוי התפקידים שהוטלו על הרגולטור מקשה עליו לבצע רגולציה כלכלית, פיקוח על מחירים. היעדר ההפרדה בין אחריות על תכנון משק המים, מתן רישיונות לתאגידי המים וקביעת התעריפים מרוקן לדעתנו מתוכן את היכולת לקבוע תעריפים שאינם מותאמים, ונטע דיברה על המשק הסגור שבו מתנהל משק המים. פירוש הדבר של משק סגור הוא שכל ההוצאות במשק המים מכוסות באמצעות התעריף. כך שבשעה שאותו גוף מאשר את ההשקעות, הוא תמיד יראה הצדקה לאותם השקעות שהוא אישר, שיקבלו אחר כך ביטוי בתעריף המים שאנחנו משלמים. כשאנחנו מדברים על איזון, אנחנו ממליצים שימונה בעל תפקיד, מפקח, שהתפקיד שלו יהיה לדאוג לאיזון בין האינטרסים המערכתיים, זאת אומרת של משק המים, שבאמת ההשקעות בתשתית של משק המים הנדרשות יושקעו, לבין הדאגה לרווחה הצרכנית. שיהיה מישהו שהתפקיד שלו לשמור כל הזמן על האיזון הנדרש הזה בין ההשקעות בתשתית לבין התנאים שהאזרחים מקבלים והמחיר שהם משלמים בסופו של דבר. אנחנו ממליצים לחייב את ראש הרשות להופיע בפני הכנסת, שהיא בעצם הגורם המפקח, אחת לתקופה, ולמסור דיווח מה עשתה הרשות בתחום הזה וכיצד היא מאזנת בין הדברים. אנחנו לא שוללים אפשרות של מעורבות של הדרג הפוליטי כאשר הוא מזהה שהרגולטור אינו מאזן כראוי על הנדרש ומזניח את אחד מתפקידיו. אבל כמובן שצריך להיזהר מהתערבות יתר של הרגולטור, בשיקול הדעת של הרגולטור, ולאפשר התערבות חיצונית של הכנסת רק במקרים חריגים. משק המים הוא כאמור משק סגור, ואמרנו שכל ההוצאות מכוסות באמצעות התעריף, אבל צריך לזכור שגם כל חיסכון שאנחנו נשיג במשק המים יבוטא בתעריף. ראשי תאגידים שראיינו מתלוננים על עלויות תפעול גבוהות, את זה הזכרתי כבר קודם. חלק מזה נובע מהצורך לספק שירותי קבלת קהל פרונטליים במשך שעות רבות,
תאגידים כמו תאגיד המים בירושלים שמספק גם לעיר מבשרת, על כך שהוא צריך להחזיק משרד גם בירושלים וגם במבשרת השכנה, ועוד דוגמאות כאלה ואחרות, וכמובן שירות טלפוני מאויש 24/7 לעניין תקלות. יש רצון מבחינת התאגידים, כשדיברנו איתם, לשתף פעולה, לבצע הרבה פעולות ביחד כדי ליהנות מההנחות לגודל. אנחנו ממליצים לעודד, להקל ולפשט על שיתופי פעולה, ובמקרים מסוימים אפילו שהרגולציה תכפה שיתופי פעולה מהסוג הזה. כל זאת כדי להביא לאותו חיסכון שיגולם אחר כך כמובן אל התעריף. מדוע למשל לא להפעיל מוקד תקלות אחד ארצי שיפעל 24/7 ויפעיל כוננים בכל אחד מהמקומות השונים? מדוע שתאגידים שכנים שלפעמים רק כביש מפריד ביניהם לא ישתפו פעולה בתחום ההיערכות למצבי חירום או בתיקון תקלות ועוד? מים וחשמל הם שני מוצרים חיוניים ובסיסיים שבית המשפט ראה באספקתם זכות יסוד, והדברים שנטע אמרה קודם לגבי מים, אני מניח שיכלה גם להגיד אותו דבר לגבי חשמל, או לפחות דברים דומים לגבי החשמל. המבט לעבר משק החשמל בישראל ליווה אותנו לאורך העבודה כולה, ואנחנו אפילו השווינו בין אמות מידה בתחומים שונים, בין שני המוצרים האלה, בין מים לחשמל. עד כמה יש להגן על זכות יסוד זו הינה שאלה ערכית, פוליטית, והמחקר לא ביקש לקבוע עמדה או להכריע בסוגיה הזו, למרות שיש לנו לכל אחד כמובן את העמדה הפרטית שלו. אנחנו במחקר בחנו מספר פרמטרים כמו קיומו של תעריף מיוחד למעוטי הכנסה, סבסוד ממשלתי, כללי ניתוק ההספקה וקיומו של מנגנון סולידריות חברתי או מוסדי לסיוע לבעלי חובות במספר מדינות, ואנחנו למדים על תפיסות שונות בעולם. שונות גם קיימת בשעה שאנחנו משווים פה במדינת ישראל בין משק המים ומשק החשמל. אנחנו ממליצים שתיווצר אחידות, שינוסחו כללים זהים, שיהיו תקפים לספקי שירות חיוני. כל מי שמספק מוצר שיוגדר כמוצר שירות חיוני, אותם כללים יחולו אליו כמובן בהתאמות הנדרשות. בדרך הזו אנחנו חושבים ניתן יהיה להגן על אוכלוסיות חלשות בצורה הוליסטית יותר, אפשר יהיה להבטיח שהם יקבלו או שלא ישללו מהם את הזכויות שמגיעות להם בצורה מלאה, זה גם אולי יאפשר סיוע נוסף לאותם אוכלוסיות. מאידך זה יקהה טענות שלפעמים תאגידי המים או חברות אחרות הם לא בדיוק הכתובת לאותם טענות, כי הם בסך הכל מבצעים מדיניות שנקבעה עבורם. אני מודה לכם שבאתם הנה, אני שוב מודה למפעל הפיס על המלגה ולמרכז חזן במכון ון ליר.